לפני 20 שנים הוא פרץ לתודעה עם מבט מיוסר ומיניות מטעתעת ושירי מחאה אישיים. קראו לו אביב גפן, והוא הצליח לסחוף אחריו המוני מתבקרים מדוכדכים, לובשי שחורים, שראו בו סמל. אבל למה בעצם? שלחנו את דוד דרי שלנו אל גפן, אל מי שהתעלפו בהופעות, כדי לבדוק מה קרה מאז לדור המעונן של אורי הריח. השבוע בשעת לילה מאוחרת, כשהוא כבר עייף מיום עמוס בחזרות וצילומים, אביב גפן פתאום חוזר אל הנקודה שבה הכל התחיל, אל השיר הראשון שלו מאותו אלבום שהפך לקלאסיקה. שאלוהים ברא את החושך, הוא ברא לנו ירח, שיראו איך אנחנו לפני 20 שנה האלבום הזה הפך לו את החיים. יומיים הוא ישב בבית, נער מדוכדך מול הירח, וכתב מעומק הקרביים את הקריאה הזו למרד, קריאה שסחפה המוני בני נוער, ושלימים זכו לכינוי ילדי אור הירח. אם גפן מתחיל לשיר להם על הורים מדכאים והלב שבור לרסיסים, ובהמשך גם על זה שסמים הם פתרון לא רע, כדי לשרת בצבא לא חייבים. שקול את הפנים, שולח שתיים, שקול את הפנים. מעריצים מצידם, אחרי שהתעלפו מהתרגשות, הלכו אחריו הכי רחוק שאפשר. יצאו הירח, רק אצל ההורים שלי. לא היו, לא היו מבסוטים מהעניין. ההורים לא אהבו את זה? לא, ממש לא. למה? לא, לא אהבו את התוכן, לא אהבו את האיפור, את הצעקות. אמרו לי, מה אתה צריך לשמוע אותו בכלל? גם השכנים שלי היו נגדו, גם סבתא שלי, גם מי שאתה רוצה. כשכולם נגד אביו לרונן מאשדוד, אז נער בן 13, נשאר רק לחלום על היום שבו יוכל למרות בבית משלו. עכשיו אני יכול לעשות מה שאני רוצה, לשמוע את אביו, בלי בעיה. לבד, כמו שהוא אוהב. זה פוסטר שהיה אצל אביו בבית. בבית? הוא נתן לך? נתן לי. כן. זה מעצור דלת של אביב גפן גם. פה יש כל הדברים מכל השנים, מההתחלה ועד היום. זה באמת כל האזכורים מאור הירח. לכבוד מיליארד מיליארד טועים. זה שוב החושך. גם שיר על הרבה עצבות, הרבה ניכרון. דברים שעוברים בגיל ההתבגרות, וגם אני הייתי בזמנו, גם אני עדיין. זה שיר הסמרטוטים. זה גם שיר האהבה שאני מאוד מתחבר אליו, שתמיד הבחורה עושה עם כל הסמרטוט. זו הכתבה הראשונה אי פעם שיצאה לאביב גפן. אביב גפן ברעיון חושפני, כואב, מלא עצב עמוק של אמן בודד, של ילד מתבגר, בעיות עם ההורים, החברה, הממסד, ובכל זאת, הוא אומר, אף אחד לא יודע על איזשהו דבר. מזה עשור הוא מנהל את אתר המעריצים הרשמי של גפן. זה חלק באתר שעבודה של ילדי אור הירח. שילדים כותבים, מציירים ציורים, כותבים שירים לאביב. כמו רונן, רבים מהמעריצים באתר הזה הם עדיין ילדי אור הירח, גם אם הפכו הורים לילדים משלהם. אני שרית בת 31, אשתו של יניב, יש לנו שתי בנים, אילי ואביב. אביב על שם אביב, כמובן. יש פה כל מיני מאמרים, כתבות. הוא כותב עם שגיאות כתיב, אבל אם אני לא טועה איזה שרית, באהבה, אביב, אז תמיד הוא היה חותם עם פיס כזה. בשבילי סוג של פסיכולוגים, אפשר להגיד. סוג של דרך. התאהבתי בדמות. וזה ממש חבר. עברתי הרבה עם אביב. הייתי בדיכאון, הסתגרתי בתוך החדר, שומע את השיר על רפיט 20 פעם, עד שבסופו של דבר אני קם ואני אומר כאילו, רגע. זה לא הסוף, כן. אבל אם נדמה לכם שכבר שמעתם וראיתם הכל על האוהדים של גפן, הרי לפניכם הגרעין הקשה באמת של מועדון המעריצים. לא אכפת לנו לאן. זאת אומרת, אפילו השיער האדום, כאילו מאוד עזר. הבעיה שאחרי פעם פעמיים השיער נשאר, כי זה...
היא חמצן את השיער, כל השיער נפל. זוכרת איזה פעם, את הפעם הראשונה, נניח שהוא בא אלייך מאופר ואמר, אמא, תראי, איך זה נראה? מה זה בא אליי מאופר? הוא בא אליי ואני איפרתי אותו. תגיד, אמא, מה הייתי? את לא משהו משברים שעוברים עליו למשברים? משברי גיל ההתבגרות. זה לא יכול להיות, זה גם משבר, זה כבר חודש וחצי, כך אני... אביב, לכולם יש משברים בגיל ההתבגרות. וכאלה תקופות רעות? אבל אתה עובר את זה הכי קל ממה שאני מכירה. אתה עובר את זה כמו שאני עברתי את זה, לא קשה. לא קשה? לא. כאלה לילות שחורים זה לא קשה? היה לי גם לילות שחורים, זה לא קשה. יש דברים יותר קשים. לא עשיתי לו צנזור על שירים. הדברים הכי קשים שהוא כתב, הייתי בעדו. שאבא שלו שתיין. אתה יודע כמה ילדים מודים שיש להם בבית אבא שתיין? אני אמרתי שאתם, הבעיה שלכם שאולי לכם שום מרד, שהכל אמרו לכם, בסדר, אז אין לך על מה להתמרד, יא כלבו יהיה. אמרנו להם שאנחנו עוד לא גמרנו להתמרד. אתם שומעים אז את השירים שלו, את לא באה ליונתן ושואלת איפה טעינו? לא, בחיים לא אמרתי ליונתן איפה טעינו. ממה שלהתבייש? מה? שלא בישלתי כל כך? מה שהתבייש? נניח. עברתי טיפול, התחלתי לבשל, מה העניין? זה כל מה שנשאר בי את מדברים שאת נתת לי כאן לא בינתיים דרכים אנחנו באנו, אמרנו, לך תזדיין בשירים בעיניי במקום הזה, כמה שזה נשמע משהו מאוד שטוח ופשטני וזה משהו מאוד אבולוציוני בכתיבה, שבאנו אנחנו וגם קיללנו, גם היינו נורא שבורים. אתה יודע, לא היינו בכלל מצ'ואים. וכל האלבום עוסק בעצם בשקרים, אופיר עזבה אותי, כן? לא תמיד הסכמתי את כל מה שהוא אומר, ועד היום אני לא תמיד מסכימה עם כל מה שהוא אומר. הרעיון הוא לדעת לגשר ולהתפשר ולשאר לנו איזושהי שפה משותפת, גם במקומות שאנחנו לא מסכימים עליהם. איך לא הגע לך בשתיים? עכשיו, כשאביב גפן ולהקת הטעויות מתכנסים למופע מיוחד לציון 20 שנה לאור הירח, הגיע הזמן לבדוק איך זה עבד באמת, איך הצליחו מסרים של נער מבולבל בן 17 לחלחל כל כך עמוק. בגלל התכנים שלנו, הרבה הורים עשו על הילדים שלהם לשמוע אותנו. וכשאתה אוסר מילד לשמוע משהו, הוא ישמע את זה הרבה יותר ויצרוך את זה הרבה יותר. אז נהיינו סוג של סם כזה, משהו שאנשים רוצים נורא, אבל זה על גבול אולי האסור בגלל התכנים. אצל ההורים שלי, אביב גפן נתפס תמיד כסוג של מחלה. מה? ההומו הזה? מי קונה את הדיסק שלו? אמרתי, לא, אני רוצה לשמוע. אתה חושב שלא הייתה לנו שיחה על זהות מינית שלו? בגיל 14 כבר דיברתי איתו על זה. פשוט שאלתי אותו, אתה אוהב בנים או אתה אוהב בנות? הגיע מישהו מסמלה מאופר, חומר מאוד רגשי, טיפה נגיעות מטל, מאוד אפל, והרבה אנשים הזדעזעו מזה. כתבו לו אלפי מכתבים. אז אפילו את המכתבים פחדתי שפחדתי שהוא יקרא את כולם. כי הם מכתבים מאוד קשים. אז החלטנו שאמא שלי תענה על המכתבים. אז בעצם על המכתבים של הנוער המורד ענתה הסבתא? כן. היא כתבה עליהם שתלמד טוב, ובסוף היא כתבה שתהיה בריא. אז אביב אומר לה, תגידי, מה זה הזקנה הזאת? אני בן 16. זה שהיה כתבה על ההתאבדות של אביב גפן, הנה כתוב פה, אביב גפן, הזמר הכי מתאבד בארץ, מקבל כ-60 מכתבי התאבדות בשבוע, ולא עונה על אף אחד מהם. פתאום אני צריך להתמודד עם עוד 30 אלף איש שמבקשים עזרה נפשית. אני בקושי יכול להתמודד עם עצמי. המון מכתבים של ייאוש, של, אתה יודע, של דיכאון נורא כבד. וגם היום, היום באים על אנשים במצב לא, ממש לא טוב. ואני מפנה אותם כבר פסיכולוגים. הם חושבים שדרך השירים שאני, שהם בעצם אני, שאני מכיר אותם נורא טוב. וזה לא נכון, אתה יודע. אני כותב על עצמי, על אביב של לי. אם הבנתם את דבריי, גם השירה ששרתי, שאני בעד התאבדות, זו טעות חמורה, ואפילו אני הולך פסיכולוגית, ואין לי בשום בושה. כמה אתה לקחת את זה רחוק, את כל העניין של ה... אני גם ניסיתי להתאבד כמה פעמים. אם אתה שואל אותי את זה, אז כן, ניסיתי את המקפה. לא הלך לי, אני פה. כן, פשוט הזדהות עמוקה מאוד. מה זה אומר הזדהות עמוקה? אני מרגיש כאילו שהוא אומר מה שאני חושב. כאילו, מה שאני לא יכול להגיד, הוא אומר. שוב מחר יהיה אותו דבר. היה בחור שהתאבד,
ושאיר לי מכתב משטרה. אדם יקר, בשום נקי, שמגיע לכל ההופעות שלי. מה היה בו? אתה יודע, כל השנים, ובזכותך, בכלל החזקתי גם את השנים האלה, ואתה יודע, היה מאוד מאוד עצוב. וכאלה יש הרבה, אני מניח. הגעתי בתור נער עם בלבול מאוד גדול. וזה ספיק לי, אתה יודע, אני צריך גם את זה. אבל באמת, זה לא יפה להגיד, מה שאני יצרתי בלי כוונה, נהיה משהו ש... באיזשהו שלב אמרתי, בוא נעשה... טיפה גדול עליי, כאילו. ההפתעות של התקופה היא הקשר החם שנרקם בין הנער המטריס שמציף ספקות בעניין השירות הצבאי ובין ראש הממשלה ושר הביטחון דאז, יצחק רבין. אני לא יודע כמה אהב אותי רבין, באמת, אני לא יודע כמה זה יפה להגיד, רבין אהב אותך רבין. רבין הבין שזה המקום שלו ללכת לבני נוער הכי טוב, הצינור הכי ראשי. באמת, אתה מנפץ פה משהו והרבה... לא, לא, אני אומר את האמת. הייתי חבר, אני שלה, היה שם אהבה אמיתית כאילו. יצחק הבין שזה דרך לנוער נורא נורא קלה, עם האיפור שלי והכל. ואז אביו עם רבין היה נורא קול. תוך שנייה רבין היה קול גם. יודע, אתה יודע, אחרי זה כמובן מה שהארץ לכם, זה שהיה, ילדה הולכת, התמזגו עם הילדה הנראות. והנה לך המהפכה. המהפכה הזאת התרחשה לאחר הירצחו של רבין, אז מצאו את עצמם ילדי אור הירח בהשראתו של גפן, נוהרים בדמעות יום אחר יום אל הכיכר, ומתאבלים על השלום ושברו. למצח אחי. אני אפשר לבחות לך על כך. זה ממש מיסטי, כי הוא לא... אף אחד, אתה יודע, אף אחד לא תכנן, אף אחד לא זה, הוא אפשר לבחות לך. אחרי זה בעלי בני נוער, בעיקר אנחנו, היינו נפחנו כאלה לדור הנאות. היינו מדליקים נאות בכיכר רבין. כשהוא נחצח, אז כאילו נהרג לנו החלום של השלום. זה באמת משהו שאתה מרגיש, או שהתחברת למסרים של אביב בעניין הזה של רבין? אני התחברתי יותר למסרים של רבין. של אביב. אחרי שהמעריצים נטמעו בתוך המסרים החתרניים, אביב גפן פתאום התבגר, וגם החליט להתרחק לקריירה חדשה בלונדון, ואל מעריצים אחרים בעולם הגדול. פה אני לא אביב גפן, וזה... מה זה כיף? זה מדהים. כשאביב נסע ללונדון ב-96, אז גם היה לי בעיה מאוד קשה איתו. הוא נטש אותנו, הוא לא שם עלינו, והוא רוצה לברוח. כעסתי, מאוד. אביב, אל תלך אותך. זה לחן דפוק, זה לפני 10 שנים, זה לא... אביב כבר התבגר והוא רואה את החיים אחרת, מה איתך? החיים זה לא דבר משמח, יש הרבה סבל. אני עדיין חושב ככה. יש כמה אנשים שאני יודע, מודע לזה, אני מקבל מכתבים, שרוצים שאני היום ילבש גלימה, איפור, כאן מת ויצרח. אתה יכול לבית ספר. לא יקרה. בינתיים נמשכות במרץ ההכנות למופע החגיגי, אלא הנה טריח את עצמו כוכב אורח, שאולי גם את המרד שלו זה לא מופרך לנחש, עוד נראה ונשמע. הוא מכיר שירים אור הירח? כן, אור הירח הוא מכיר, נכון? אתה מכיר? מכיר? רוצה להראות לי עם אבא? כל כך מכיר את זה. כשאלוהים ברא... מה? מה? דילן, תהיה לו בעיה למרוד לפי דעתי, כי אני ואביב מאוד ליברליים. אז לפי דעתי הוא הולך לסיירת מטכ"ל, אני מניחה, הוא יהיה קצין מצטיין, ואני ואביב נבוא לקורסים קצינים שלו ונמחא כפיים. אתה לא צריך ללכת לשום מקום. הוא לא רוצה להיות גדול. אז תגידו, אחרי 20 שנה, מי אתם בעצם? אתם עדיין הדור ש... הוא עדיין דור מזוין, אם זה מה שחשוב. זה לא, כן, לא. עדיין
דור משועמם, בלי אף, אתה יודע, לא הנהגה אמיתית, פוליטית אמיתית, וגם לי לפחות אין אף אלוהים כזה, אתה יודע. אצלי זה מוזיקה. אפילו אין כבר שום פרות, אתה יודע, כאילו, לשחוט. עשרים שנה עברו. הזמן טס כשמדוכדכים.